שלום, אני דלת וייזנתן, והיום אני אראה לכם עוד באג מוזר במיינקראפט. אני אשים עכשיו מיטה פה, ולידה מסילה, ועליה קרונית. עכשיו, אם אני אכנס לקרונית הזאת, וילחץ על F5, ואז יעשה שיהיה לילה, אני ניסה לשכב על המיטה, ואז הוא יגרום לי לשכב ליד המיטה, שזה דבר מאוד מוזר, כי זה מוזר. כן, זה מוזר כי זה מוזר, הגיוני לגמרי. עכשיו, אם לא ראיתם את הסרטונים הקודמים שלי, תיכנסו לערוץ ותראו אותם. אין הרבה מהם, אז כדאי שתראו את כולם. ביי.